פשוט, תהליך של 4 שלבים. זה סיפור שכל אחד, גם מישהו לא מומחה, יכול לעשות אותו, וכן, אתם יכולים לעשות אותו בכוחות עצמכם. אבל מיד אחרי ההתקנה, יש לנו עוד כמה שלבים שצריך לעשות כדי להשמיש את זה. השלבים האלה כוללים למשל את הכינפוג של הפורטל לצורכי הארגון. צריך למשל להגדיר איך האתר הפורטל הארגוני שלנו נראה, אוקיי? יש לנו אפשרות להגדיר כאן את הבנר ואת הכותרת ומה יהיה לנו בדיוק בגלריה ואיזה טקסט יופיע כאן ועוד הרבה מאוד דברים. צריך להגדיר את זה. צריך כמובן להגדיר איזה שירותים, מפות, מה יהיה לנו בתוך הפורטל. צריך לרשום אותם בתוך הפורטל. צריך להגדיר את הדברים האלה. צריך להגדיר הגדרות גישה לפורטל. יש לנו קבוצות, יש לנו משתמשים, יש לנו תפקידים. אנחנו צריכים להגדיר את הדברים האלה כדי שהפורטל יעבור בצורה נכונה. יש גם הגדרות אבטחה, SSL, פרוקסי, שצריך לעשות. יש לנו את הנושא של החיבור ל-RGS Server. למעשה, יש 3 אפשרויות להתחבר ל-RGIS Server, וה3 אפשרויות הן רישום שירותים, שיתוף משתמשים ושרת מארח. אנחנו נעבור עליהן. כאן אנחנו רואים בעצם את האפשרות הראשונה. המשמעות של זה בעצם, אם יש לנו שרת ארגוני כבר קיים, והוא גם איזושהי גרסה ישנה, הוא יכול להיות 9.3.1 ואילך, אנחנו עדיין, ויש בו הרבה מאוד שירותים, Map Services וכולי, אנחנו יכולים את השירותים האלה לרשום בפורטל בגרסה 10.3. זה עובד ואין שום בעיה עם זה. הרמת צמידות הגבוהה הבאה זה החלופה הזאת. אנחנו מדברים על Federated Server, שרת ה-RGIS שלנו והפורטל בעצם משתפים את אותו Identity Store. הם עובדים עם אותם משתמשים באותם הרשאות. אפשר לעבוד בסינגל סיין-און, אין צורך להזדהות פעמיים. ברמת הצמידות הזאת, כל שירות שנרשם בסרבר באופן אוטומטי מתעדכן לנו בפורטל. רמת הצמידות הבאה, הגבוהה יותר, היא של ה-Hosted Server. למעשה, כאן אתם רואים שהחץ הוא דו-כיווני. גם מהפורטל אפשר לפרסם שירותים, אפשר לפרסם מפות, והחומרים נשמרים על השרת המארח ב-Hosted Server. החומרים בפועל נשמרים לנו באיזשהו Data Store. ובסוף הגענו באמת לאותו Data Store של הפורטל. ה-Data Store של הפורטל בעצם מאפשר לנו לאחסן דאטה שמתפרסם לפורטל. היום בגרסה 10.3 הוא כבר מתקדם, והוא נותן גם כל מיני שירותים שמאפשרים סקיילביליות של הפתרון שלנו, ככה שאפשר באמת שהרבה מאוד מפרסמים בארגון, יפרסמו הרבה מאוד שירותים, ועדיין הביצועים יהיו מעולים. אז דיברנו על כל ההיבטים של התקנת הפורטל, ויש גם היבטים נוספים. אם אנחנו רוצים לקחת את זה כפתרון ממש ארגוני, אז יכול להיות שאנחנו רוצים למפות כל מיני קבוצות בארגון לקבוצות בפורטל. יכול להיות שאנחנו רוצים להגדיר מוצרי מידע לקבוצות ארגוניות שונות. מוצר מידע זה בעצם אם אנחנו לוקחים תבנית ואנחנו לוקחים WebMap ואנחנו מייצרים איזושהי אפליקציה. האפליקציה שמבוססת על WebMap זה באופן כללי מוצר מידע. ויש את הנושא של אינטגרציה למערכות ארגוניות, להתחבר למערכת BI, להתחבר, זה דברים שהם קצת יותר מתקדמים. אנחנו כאן לשירותכם אם צריך. והשקף האחרון שלי לפני שנפתח את זה לשאלות. Systematics נותנת חבילות התנעה. אם אתם רוצים להיכנס לנושא של הפורטל, אם אתם רוצים את עזרתנו, אז יש לנו אפשרות לעזור לכם, זה בהיקף של ימים בודדים, אז אתם מוזמנים לפנות אלינו. בפולדרים שלכם, אני חושבת שיש את הברושמוס. זהו, אפילו עמדתי במגבלות הזמן. אני אשמח לענות על שאלות אם יש. שאלה קטנה. גם גדולה. בקודם הזכרת שהפלטפורמות במובייל עובדות דרך JSON, זה משפיע גם ברמת הדסקטופ על הבראוזרים? כלומר, ספציפית אינטרנט אקספלורר גרסה 7, 8, זה רלוונטי שזה... האם זה נתמך על ידי כל הבראוזרים? כן.
זה נתמך במגוון בראוזרים, החל מגרסה מסוימת, צריך פשוט לראות איזה בראוזר ואיזה גרסה, אבל התשובה היא כן. שאלות נוספות? טוב, יופי, אז תודה. אנחנו בהמשך